איזה כפיות טובה, אני בא לעשות מתיחה, אומר לך, עוד. עוד. אוקיי, אל תקרא את השיר שלך. אני אוהב את זה. זה לא ממש קשור לפציעה, ואתה ממש גם... יש לו ריר כזה. וזה קלוזר בפלאפון, אל תראה את הכרחה. נראה את התמים. יש לי איזה פיליה פה. יש לי איזה פיליה. אוקיי. אתה יכול להמשיך לשחק? אני בשער. אוקיי. סיימתי את הקריירה. טוב. תעשה לי. אתה רואה את הנעריים. עכשיו המשיך ללוזר. זה בשביל שכל מי שלא הגיע היום יוכל לראות מה הוא הפסיד. פציעות רציניות, גומרות קריירה. כדורגל משובח באצטדיון החייבר. אמנם יש השתדרגות בעניין הציוד, יש כבר עפודות בצבע כתום, אבל עדיין היכולת עדיין ברמה של חוסר עפודות. אבל אפשר להאשים גם את תנאי המגרש הקשים, שמערכת הניקוז פה באצטדיון קרסה עקב גשמי הברכה המרובים, והשלוליות מקשות על המשחק השוטף. במיוחד באזור השער הדרומי, השער הדרומי שגם ככה, גם כשהוא יבש, הרצפה שלו עדיין מחליקה, אז עכשיו יותר. וזה עולה לשחקנים בפציעות, גומרות הקריירה, שאחת מהם ראינו לפני דקה. עוד פעם. משחקים בהליכה, פשוט ביזיון. פח! סמרטוטיאדה! גדולים וטובים מהם, החמיצו מצבים גדולים וטובים האלה.
וזה התגובה, פעולת הנגד. הרבה החמצות יש פה במשחק הזה. אך שערים לא רואים יותר מדי. אוי, דוט. עם העיבוד הזה. יכול לעלות ביוקר לקבוצה שלו. על מי אני עובד? הסיכוי שהכדור ייכנס לשער, זה כמו הסיכוי שיפגע פה ברק עכשיו. שכל השחקנים יתחשמלו למוות. הזמן, חברים, הזמן! חברים וחברות, זאת אומרת. נון, עם הקבוצה הטובה. הייתה יפה של אריאל. בחור משקיע. הוא זה שהביא את העפודות. ודקה אחרונה של רגיוליישן. כן. כאילו שאני אשפיל את עצמי כדי להיות שחקן NBA. שידרדר לרמה כזאת של כדורסל. אתה מושך שני שחקנים, מושך אותם מאוד בתנועותיו החינניות, הם נמשכים אליו. כאילו היה אש והם היו אש. אחת מהתקפות האחרונות של המשחק, הביתה הזאת נבלמת. הערכה! הערכה! שניים על אפס. האם הבן יוסף הם הצליחו לעשות שער? לא. אולי העפודות יצליחו. כן. 20 שניות נותרו. לכל המעוניינים. שזה לא הרבה זמן. אתם מחדשים את המשחק או ש... אוקיי. טוב, 1-0. בעצם... כן. נגמר.